עצמו הוא מתחשב. אבא לא כועס, רק אולי קצת הוא עייף. בבית הקסום את ואני נקום בשקט ושלווה לארוחה חמה וזוג יונים עומות ושמש בעונות וטוב בכל מצב ואבא שוב עזר. אמא עייפה, ילד טוב ישן במיטה, בבית הקסום את ואני נקום בשקט ושלווה לארוחה חמה וזוג יונים עומות ושמש בעונות וטוב בכל מצב ואבא שוב עזר. שקט ושווה לארוחה חמה וזוג יונים עומות ושמש בעונות וטוב בכל מצב ואבא שוב עזר.